שלום, שמי שמעון, אני רכז אלול. קרה משהו מאוד מאוד שכאב לי, הפרויקט של המוזיקה נכשל. לצערנו, המוזיקה הקלאסית עבד, הטרנס עבד, הפופ עבד, אבל רק בקרב התרנגולות, ופגע קצת בתלמידים. יש פרויקט חדש, הוא מטופח על ידי תלמיד של כיתה י"א. הלו, מה זה קטן זה? ביצים כאלה אני מביא 40, אולי 200 ביצים כאלה ביום. מה זה קטן? אני רוצה גדול, עושה הרבה כסף. אני רוצה ביצי זהב. מה את לא מבינה? מה, אני מדבר אמרית? ביקשתי ממך 100, אולי 200 ביצים גדולות ביום. אני לא מבין אותך, דיברנו על זה בבית. מה הולך איתך? מה זה השתיקה הזה? דיר בלק, אני תופס אותך עוד פעם ביצים קטנות כאלה. עוד פעם, מחר אני בא, אני רוצה ביצים גדולות, גדולות מאוד. בסדר? אני אמרתי לך, דיברתי אליך יפה, אני לא מבין אותך. רק ביצים קטנות, עכשיו את נראית כמו שאת נראית.